במרכזה של התוכנית הפעם, הפרטה של מערכת החינוך או יוזמות של הורים להקמת בתי ספר שיקבלו הכרה של משרד החינוך, אייל ניב ישוחח עם אורנה שם טוב מיוזמות הקמת בית הספר האנתרופוסופי הראשון בתל אביב. בפינה יוצאים לשנות, נדווח על האופן שאנחנו האזרחים יכולים לקחת חלק ולהשפיע על המציאות החברתית בישראל, ובנוסף נקיים ראיון עם דוקטור אפרים דודי על כנס מרקס שיתקיים בסוף השבוע. נסיים כמו תמיד עם המבדק התקשורתי. אך תחילה לחדשות. סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית, העוסק בשינוי חברתי. המאבק העממי בשכונת שייח ג'ראח במחאה על פינוי משפחות פלסטיניות מבתיהן וכניסתם של מתנחלים לבתים תחתן צובר תאוצה. שייח ג'ראח על ירושלים נגמרים הכיבוש. לפני שבועיים נעצרו 16 מפגינים בהפגנה השבועית שהתקיימה בשכונה, וכנגד 10 מהם הוציאה המשטרה צווי הרחקה מהשכונה. המפגינים השיבו לצווי הרחקה בצו הרחבה למאבק. מעתה, ההפגנות לא תתקיימנה רק בשייח ג'ראח, אלא ברחבי הארץ. יצאנו להתרשם מההפגנה שהתקיימה ביום שישי האחרון בתל אביב. שייח ג'ראח לפיל עיר, הורה חורה פלסטין! שייח ג'ראח לפיל עיר, הורה חורה פלסטין! אנחנו שוחררנו תחת מגבלה מרכזית והיא ריחוק מהשכונה, ריחוק של שבוע ויומיים. עקרונית, כשקיבלנו את הצו הרחקה הזאת, מישהו אמר שזה לא צו הרחקה, זה צו הרחבה. אנחנו לא יכולים להיות שם, אין בעיה, אנחנו נהיה כאן, אנחנו נהיה בהפגנה בחיפה. הרעיון של ההפגנה הזו היא לעורר לפעולה אנשים פה בתל אביב, בבתי הקפה הסמוכים. בחברה הישראלית של היום אנחנו רואים רוחות אנטי-דמוקרטיות, אנטי-ליברליות, ועל כך פשוט אי אפשר לשתוק. הכתבה המלאה ניתנת לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. מידע לגבי המאבק המתנהל בשכונת שייח ג'ראח ובשכונות האחרות בירושלים המזרחית ניתן למצוא באתר של עמותת עיר עמים. מי שפותח את מדורי הנדלן בשנים האחרונות חש כיצד הפכה דירת המגורים מערך וזכות למוצר. דווקא במנהטן אולי תוכלו עכשיו למצוא דירה בפרק. פחות ממיליון וחצי שקלים. בתרבות הצרכנית שלנו דירה היא כבר מזמן לא המקום שבו אנשים גרים. לעתים היא נכס להשקעה, לעתים סמל סטטוס, מוצר כמו כל מוצר אחר. ישראלים רבים מוזמנים להגיע לירידים כדי למהר ולקחת חלק בשכונה הפרטית או בקבוצת הרכישה האקסקלוסיבית לפני גמר המלאי. נדמה שכבר הפסקנו לשאול את עצמנו איזה מין שכונות אנו רוצים. ומה יהיה הפתרון למי שידו אינה משגת? ככל מוצר צריכה, הפסקנו להתעניין במשמעויות החברתיות של הדיור. אלו הם דבריו של עורך דין גיל גן מור מהאגודה לזכויות האזרח במסגרת כנס לקידום דיור בר השגה בישראל שהתקיים בשבוע שעבר. המטרה של הכנס היום היא להתחיל ליצוק תוכן ממשי לנושא של דיור בר השגה. זוהי בעצם עיריית הפתיחה שאנחנו מקווים שבסופו של דבר תוביל לגיבושה של מדיניות כוללת בנושא ואף לחקיקה ראשית. אנחנו נראה לקהילה שאנחנו מסוגלים להביא את הפתרון בעצמנו לטובת הקהילה. הסטודנטים שיגורו פה יכול לעגול מאוד מאוד לעזור לתושבים. שפת הדיבור תהיה אחרת לגמרי. הכל יהיה לסובה. אחר כך בעצם מה שיקרה, אם אנחנו נצליח בזה, יקרה אפקט הדומינו. יעקב אמר לי סבלנות, עד מעט תהיה לך פה מעלית. אמרתי לו הלוואי מהפה שלך לעולה. עורכת הדין גבי לסקי פנתה בשבוע שעבר בשם תנועת גוש שלום אל שר הפנים אלי ישי בדרישה למלא את חובתו להתקין תקנות בדבר קריטריונים למניעת כניסתם של אנשים לישראל. הפנייה באה בעקבות האיסור שהוטל על כניסתו לישראל ולשטחים הכבושים של הבלשן, אזרח ארצות הברית, פרופסור נועם חומסקי, אחד מהוגי הדעות החשובים בימינו. שר הפנים כן הועיל וטובו להתקין תקנות לגבי מקום ההחזקה או המעצר של אותם אנשים שלא מאפשרים להם להיכנס לישראל. מי שמגיע לזה תעופה, כניסתו
מסורבת, ואז יש מקום שנקרא חדר מסורבים, ויש נועלים ותקנות איך צריכים להחזיק את אותו בן אדם, אבל מי הם אותם אנשים שצריכים להכלס את חדר המסורבים? את זה הוא לא רוצה להתקין, כי מעדיפים להשאיר את השאלה הזאת במחשוכים, שאנחנו לא נוכל לדון בזה, שזה לא יהיה נושא שקוף, ושכל פקיד, בעיקר רשויות הביטחון, יוכלו להצביע על כל פעיל פוטנציאלי שבא להפגנה בבילעין, או שמבקר את מדיניות הכיבוש של הממשלה, להגיד שהוא פרסונה נון גרטה, על סמך טענה ארטילאית של פגיעה בביטחון המדינה. במידה ששר הפנים לא ישיב לדרישה של תנועת גוש שלום, תשקול התנועה לעתור לבגץ. מלמטה למעלה יוצרים מציאות. זוהי הסיסמה של פסטיבל אקטיביזם שהסתיים בשבת האחרונה לאחר 3 ימים גדושים של פעילות. פסטיבל אקטיביזם הוא האירוע השנתי הגדול ביותר של קהילת הפעילים והארגונים לשינוי חברתי. המשתתפים בפסטיבל יכלו לקחת חלק במגוון סדנאות בנושאי אקולוגיה, שלום, כלכלה אחרת, זכויות עובדים ומחאה לא אלימה. מעבר לסדנאות התקיימו הקרנות של סרטים, הופעות, הצגות, סיורי אופניים ועוד. הידיעה שיש עוד מעגלים, שאנשים שאכפת להם, שעושים, שלוקחים אחריות על המציאות סביבם, זה נותן אנרגיה מטורפת להמשיך לעשות. מצד אחד הורים בואו לפסטיבל, מצד שני זה פסטיבל של בואו נתעסק ביום יום, או בואו נתעסק בדברים שכואבים לנו, ובואו נפתח אותם, ובואו נפתור אותם. ולא רק בואו נשים את הראש ונשכח ונהיה קצת בשקט. וזה מה שמייחד את הפסטיבל הזה מכל פסטיבל אחר, שזה פסטיבל של בואו לעשות. אם מוחמד לא בא אל ההר, ההר בא אל מוחמד. כך אפשר לומר על הפגנת הבדואים מהכפרים הלא מוכרים בנגב שהתקיימה החודש בתל אביב. היעדר חשיפה תקשורתית וחוסר מודעות בציבור הרחב ביחס להפקעת הקרקעות ומצוקות אחרות בכפרים הלא מוכרים בנגב, הביאו את הבדואים לערוך הפגנה במרכז תל אביב. כל יום יש גניבת אדמות, אף אחד לא שומע על זה, אף אחד לא יודע מזה, כולם מתעלמים מזה, או שמתעלמים או שלא יודעים מזה. בהתארגנות נדירה הגיעו מספר אוטובוסים הכוללים בדואים מהכפרים הלא מוכרים בנגב להפגנה סמוך לדיזינגוף סנטר, במטרה להגיע אל ליבם של תושבי תל אביב ולחשוף אותם לניסיונות שהמדינה עושה לסילוקם מאדמות אבותיהם. בטעות קוראים להם או פולשים או גנבים או שעושים ילדים או שמתחתנים יותר מדי נשים, כל מיני דברים בטעויות מלבישים עלינו. אנחנו בני אדם עם תרבות, תרבות אחר, מדינה רב תרבותית, מדינה רב תרבותית, תכבדי את התרבות שלנו. ובאותו עניין, הישג משפטי לבדואים. בית המשפט המחוזי בבאר שבע קבע כי על משרד החינוך והמועצה המקומית ירוחם לפעול להקמת גן ילדים בכפר הבלתי מוכר רקמה, עוד לפני תחילת שנת הלימודים הקרובה. הכפר רקמה הסמוך לירוחם הוא כפר בלתי מוכר המונה למעלה מ-1,000 תושבים, מתוכם כ-120 ילדים בגילאי 3-6, ולמרות זאת עד כה המועצה המקומית ירוחם ומשרד החינוך לא דאגו למסגרת חינוכית נאותה עבור הילדים. יותר מכך, גן הילדים שהקימו התושבים במבנה פח זמני נהרס על ידי הרשויות. עורך דין גיל גן מור מאגודה לזכויות האזרח שייצג את העותרים אמר, בית המשפט קבע היום באופן חד משמעי כי אי אפשר להחזיק את ילדי הגן כבני ערובה של הרשויות במאבקן בכפרים הבלתי מוכרים. זכותם של ילדים לחינוך ולגן נגיש אינה צריכה להיות מותנית בפתרון סוגיית הכפרים הלא מוכרים. בתעשיית הביצים רוצים שנאמין כי הביצים שבחנויות מגיעות מתרנגולות מאושרות החיות בלולים פסטורליים. אולם במציאות, 7 מיליון תרנגולות בישראל כלואות בתנאי התעללות שנאסרו בעולם החופשי. התרנגולות כלואות בכלובי סוללה, אשר עשויים רשת ברזל, עליה עומדות כל חייהן התרנגולות המטילות, בשטח שהוא פחות מגודלו של דף A4, ללא יכולת לזוז או לעוף. לאחרונה הממשלה הקציבה כ-300 מיליון שקלים לבניית לולים חדשים במסגרת הרפורמה בענף הלול. האם יתבזבז התקציב על כלובי סוללה נוספים או שיופנה למעבר ללולי חצר, אשר התוצרת שלהם מכונה ביצי חופש? ביום שני תדון ועדת החינוך בתקנות החזקת התרנגולות. תקנות אלו מעכבות את הרפורמה שהוקפאה עקב עתירה לבגץ של ארגוני בעלי החיים. חברי הכנסת ידונו בשאלת החוקיות של כליאת תרנגולות בכלובי סוללה שנאסרו לשימוש ב-30 מדינות. מדבריו של עורך דין יוסי וולפסון,
התקנות שמציע משרד החקלאות אינן חוקיות. הן בוחרות באמצעי הפוגעני ביותר לניצול התרנגולת, שוללות ממנה את כל צורכיה והופכות יצור חי למכונת הטלה. כשקיימות שיטות גידול שפגיעתן